בסדר, הקישור שלה נמצא פה למטה, בואו נתחיל. יאללה, נתונה הפונקציה הזו, מינוס x בריבוע מינוס a, חלקי x מינוס 1 בריבוע, a הוא פרמטר, מספר, מצא את הסימפטוטה האופקית של הפונקציה. הסימפטוטה האופקית, בשביל זה אנחנו צריכים לבדוק את החזקות במונה וחזקה במכנה. אז אם אני אפתח רגע סוגריים, ולא ממש צריך לפתוח עד הסוף בשביל זה, אבל אני אפתח כי אחר כך צריך את זה לגזירה, זה a חלקי x בריבוע מינוס 2x פלוס 1. פתחתי את הסוגריים האלה. אני רואה שחזקה במונה שווה לחזקה במכנה. אם החזקה במונה שווה לחזקה במכנה, אז יש לנו תמיד הסימפטוטה האופקית, שהיא המקדם של ה-x בריבוע פה, חלקי המקדם x בריבוע פה. כלומר, מינוס 1 פה, חלקי 1. המקדם של x בריבוע פה זה 1. שווה מינוס 1. נרשום מינוס 1. ביקשו רק את האופקית, נכון? מצא את הסימפטוטה האופקית של הפונקציה. אוקיי. ב', גרף הפונקציה חותך את הסימפטוטה האופקית של הפונקציה בנקודה P. הבא באמצעות A את שיעורי ה-X של נקודה P. אז יש לנו הסימפטוטה האופקית, בואו נקרא את זה במקביל, את הסימפטוטה האופקית שהיא Y שווה מינוס 1, ואומרים שגרף הפונקציה, לא חשוב איך, חותך את הסימפטוטה האופקית, את זו, בנקודה שהם קוראים לה פי. והם אומרים בתא באמצעות A, אם יש צורך, באמצעות A את ה-X של נקודה P. טוב, היות ו-P נמצאת על הישר Y שווה מינוס 1, כל נקודה על הישר Y שווה מינוס 1, ה-Y שלה מינוס 1. אז ה-Y שלה זה מינוס 1. עכשיו, אנחנו רוצים למצוא את ה-X של הנקודה. X של הנקודה, וכנראה נבטא אותו באמצעות A, לא נחשב אותו. אז שימו לב מה עושים. כשיש לנו נקודה על פונקציה, נניח אם יש לנו את ה-X שלה, אנחנו מציבים בפונקציה ומקבלים את ה-Y. אם יש לנו Y, אז אנחנו מציבים במקום Y ומבודדים את X. בואו נראה מה יקרה. אני מציב במקום Y, זה Y, אני מציב בו את המינוס 1, זה של הנקודה, ואני מחפש את ה-X של הנקודה. שווה, רשמנו כבר, מינוס X בריבוע מינוס A חלקי X בריבוע מינוס 2X פלוס 1. אני אוסיף פה 1 כזה, כדי שיהיה לנו כפל בהצלבה, שנוכל לראות את זה בצורה פשוטה, זה כפול זה, זה כפול זה. אז מינוס 1 כפול זה, אני ארשום את זה, מינוס 1 כפול x בריבוע מינוס 2x פלוס 1 שווה ל-1 כפול זה, ה-1 לא משנה, זה נשאר אותו דבר. אני אפתח פה סוגריים, מינוס x בריבוע, כל אחד בעצם מחליף סימן. פלוס 2x ומינוס 1 מינוס 1, ופלוס 1 זה מינוס 1, שווה מינוס x בריבוע מינוס a. אנחנו רוצים להגיע ל-x, x שווה ככה וככה. בינתיים יש לי פה מינוס x בריבוע ומינוס x בריבוע. כן, אם אני אעשה פלוס x בריבוע, שניהם נופלים. קיבלנו שני x מינוס 1 שווה מינוס a. שימו לב, אנחנו רוצים לבודד את x, להשאיר אותו לבד, לקבל x שווה משהו. לבודד, אז נעביר את כל מי שמפריע לו. מינוס 1, אנחנו לא רוצים אותך פה. תעבור לצד השני, איך הוא יעבור? בפלוס. הוא מינוס, יעבור בפלוס. שיהיה 1, הנה פלוס 1, מינוס A. מינוס A יהיה פה. צריך להשאיר את X לבד, אז נחלק את זה ב-2, כדי שזה יצמצם, אז גם את זה ב-2. ואז יצא ש-X שווה 1 מינוס, הנה נקודה P, זה ה-X של ה-1. מינוס A חלקי 2, וה-Y זה מינוס 1. זה מה שביקשו. הבא באמצעות x, הבא באמצעות a, את שיעור ה-x של נקודה p. בסדר, זה מצריך קצת מיומנות עם פרמטרים לבודד ודברים כאלה. נתון כי שיעור ה-x של נקודה p הוא 3.5, מצא את a. שיעור ה-x של נקודה p זה שווה ל-3.5, אז זה שווה ל-3.5. 3.5 או 2, או מינוס 3.5. אני אכפול את המשוואה כפול 2, נקבל 1 מינוס A, הוא מצטמצם פה. 3.5 כפול 2 זה 7. נעביר את ה-A לצד השני, נקבל 1 שווה 7 פלוס A, כי הוא עבר לצד שני. עכשיו נעביר את ה-7 במינוס, מינוס 7. A שווה 1 מינוס 7 זה מינוס 6. A שווה מינוס 6. עכשיו אני אציב אותו בפונקציה, בטח נצטרך. שימו לב, יש פה מינוס לפני, ואז אני מציב מינוס 6. מינוס... מינוס 6, ואז מינוס מינוס זה פלוס, אז זו הפונקציה שלנו. בסדר? מצאנו את A, עכשיו נעשה חקירה.
עצב את הערך A שקיבלת, שמצאת בסעיף תת סעיף בית הלב, נמצא את תחום ההגדרה של הפונקציה. טוב, תחום ההגדרה, לא רוצים שמכנה יתאפס, בסדר? אני יכול לקחת את כל המכנה לבדוק מתי הוא מתאפס, אבל דברים כאלה אתם גם צריכים להרגיש. שווה 0. טכנית אפשר להוציא שורש, אז שורש של זה בריבוע, השורש מבטל את החזקה, קיבלנו x מינוס 1 שווה שורש של 0 זה 0, נעביר לצד שני, x שווה 1. x שווה 1 מאפס את המכנה, זה מאפס את המכנה, זה לא טוב, ולכן אנחנו לא רוצים שזה יקרה ואומרים x שונה מ-1. כמובן, זה תחום ההגדרה. כמובן שלא צריך בדברים האלה, חברים, אתם משווים ל-0 משהו בריבוע או בחזקה. זה לא חשוב, אם הבפנים של החזקה, הבסיס, יהיה שווה 0, 0 בחזקת לא משנה, איזה מספר, חוץ מ-0 כמובן, 1, 2, 3 וכו', זה יהיה 0. ולכן אני יכול ישר להגיד קודם x מינוס 1 שווה 0, x שווה 1. זה מאפס את המכנה. אוקיי. 2, ג' 2, מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. חיתוך עם ציר y, תמיד יותר נוח. מציבים x שווה 0. אז זה 0. ונציב, אפשר אפילו בעל פה. אפשר להציב פה או פה איך שרוצים. מינוס 0 בריבוע זה 0, ועוד 6 זה 6, חלקי. 0 בריבוע זה 0, מינוס 2 כפול 0 זה 0, ועוד 1. זה יוצא 6 חלקי 1, כלומר 0, 6. נקודות החיתוך עם הצירים. עכשיו נבדוק חיתוך עם ציר X. לוקחים, משווים ל-0. לצורך העניין, מספיק לקחת מונה ולהשוות ל-0. אין צורך לגרור את כל הפונקציה, להגיד כל זה שווה ל-0, ואז לעשות כפל בהצלבה או משהו כזה, אז יצא 0 כפול המכנה. אפשר כבר מראש, ברגע שהמכנה, המונה, יתאפס, כל הפונקציה תתאפס. אני אעביר את זה לצד שני. נוציא שורש. אז x שווה פלוס מינוס שורש 6. אפשר לרשום את זה במספר עשרוני. אני יודע שלפעמים תלמידים מתבלבלים מזה. x בריבוע שווה 16 למשל, אנחנו מוצאים שורש, שורש של 16 זה 4, ואז אנחנו אומרים x שווה 4 ו-x שווה מינוס 4. כנ"ל פה, שורש של 6 בפלוס ומינוס, אם אנחנו רוצים לדעת איך למקם את זה, נעשה שורש 6, זה 2, כמעט 2.5, בסדר? אז יש לנו שורש 6, 0, נרשום 2.5 בערך, ומינוס שורש 6, 0. זה חיתוך עם ציר X. את השיעורים של נקודת הקיצון, אמרו ביחיד, את נקודת הקיצון הוא קבע את סוגה. בסדר? אז לחלק לא קטן, אני פונה לארבע יחידות, וחלק מהשאלות האלה אני גם הופך אותם לכיתה י', אז אפשר לגזור ככה, ואפשר לגזור גם ככה. תקחו איזה פונקציה שנוח לכם לגזירה. נגזרת של מנה, f tag שווה, נגזרת של המונה זה מינוס של x, כן, נגזרת של 6, של מספר זה 0. נגזרת של המונה כפול מכנה. פלוס 1, פחות זה בנוסחה. נגזרת של המכנה, לא לשכוח סוגריים, זה נגזרת של המכנה, 2x מינוס 2 כפול מונה. סוגריים, סוגריים. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. המכנה אנחנו לא מתעסקים איתו הרבה, לא מתעסקים איתו בכלל, ולכן אפשר לרשום את זה כמו שזה. במונה אנחנו נפתח סוגריים, בואו נראה מה נקבל. מינוס 2x כפול x בריבוע זה מינוס 2x בשלישית. מינוס 2x כפול מינוס 2x זה פלוס 4x בריבוע. מינוס 2x כפול 1 זה מינוס 2x. עכשיו שימו לב, יש פה, להיזהר, יש פה סוגריים כפול סוגריים ויש מינוס לפנים. תמיד תשאירו את הסוגריים, את המינוס קודם, ובואו נפתח את הסוגריים האלה. אל תתעסקו עם המינוס לעשות שני שלבים, גם לכפול וגם להגיד זה מינוס. 2x כפול מינוס x בריבוע זה מינוס 2x בשלישית. 2x כפול 6 זה פלוס 12x. מינוס 2 כפול מינוס x בריבוע זה פלוס 2x בריבוע. מינוס 2 כפול 6 זה מינוס 12. וכל זה חלקי המכנה בריבוע. בסדר? מה שיש לנו פה. עכשיו מה שקורה, יש מינוס לפני הסוגריים, ברגע שנפתח, כל אחד מהם מחליף סימן. מינוס כפול זה, מינוס כפול זה, מינוס כפול זה. אז כל אחד יחליף סימן. זה יהפוך ממינוס לפלוס, כי עשינו מינוס כפול זה.
זה מפלוס יהפוך למינוס, זה מפלוס יהפוך למינוס, וזה ממינוס יהפוך לפלוס. זהו, אין סוגריים. בואו נסכום את האיברים. F-tag שווה. מינוס 2x בשלישית ועוד 2x בשלישית, מינוס, פלוס, מבטלים אחד את השני. בואו נחבר את כל ה-x'ים בריבוע, זה זה. 4x בריבוע מינוס 2x בריבוע זה 2x בריבוע. ואת ה-x'ים עכשיו, זה וזה, מינוס 2, מינוס 12 זה מינוס 14x. ומספר לבד יש לנו רק את 12. וכל זה חלקי המכנה בריבוע, תמיד שתגיעו לסוף, תרשמו את זה, שירו שהנגזרת שלכם, שהגעתם אליה. טוב, זו הנגזרת, אנחנו מחפשים נקודת קיצון, שימו לב שאמרו ביחיד, נקודת קיצון ביחיד, ולכן אנחנו אמורים לקבל נקודה אחת בלבד, 2x בריבוע מינוס 14x פלוס 12. גם פה אני לוקח את רק את המונה ומשווה לאפס, אפשר לפרק טרינום, לחלק וזה, אבל בואו כבר אנחנו פה, זה 2, מינוס 14 ו-12, 6 ו-1, x שווה 6, x שווה 1. קצת מוזר, כי אמרו לנו נכון, אלו יש נקודת קיצון, נקודת קיצון, ויצא לנו 2 כאילו. עכשיו תראו, השלב הבא, שאני עכשיו עושה את עצמי, לא שם לב. השלב הבא זה לעשות טבלה, אבל תמיד ביקשתי למצוא את שיעור ה-y של כל נקודה לפני שעושים את הטבלה. אז בואו נמצא את השיעור ה-y של 6, 6 נציב. אני ארשום לי פה, מוד אחד רגע, זה מינוס 6 בריבוע, זה מינוס 36 ועוד 6, זה מינוס 30. 6 פחות 1 זה 5, בריבוע זה 25. אז מינוס 30 חלקי 25. שזה אם אני אצמצם, זה מינוס 1.2. זה ה-y. ועכשיו אני ארצה למצוא את ה-y של 1, כי אני לא מרוכז. אני אציב פה, ומה המחשבון יאמר לי? מת ארור. למה מת ארור? כי x שווה 1, הוא לא בתחום ההגדרה, והוא מאפס לנו את המחנה. ולכן המחשבון נותן התראה, ואז אני מתעורר רגע, אמר, נכון, נכון. יש פה באמת רק נקודת קיצון אחת. זו, הנקודה השנייה שיצא לנו, שמאפס את הנגזרת, היא לא נקודת קיצון, כי היא לא בתחום ההגדרה. אז תמיד תמצאו את ה-y של הנקודה לפני שאתם עושים טבלה. טוב, ממשיכים. טבלה, מה אנחנו מציבים בטבלה? את תחום ההגדרה ואת נקודת הקיצון. תחום ההגדרה x שונה מ-1 ונקודת קיצון 6. ניקח ערך מפה, למשל 0, ערך מפה וערך שמייצג את התחום הזה. איפה מציבים? בנגזרת. בסדר? בנגזרת. אני ארשום רגע, לפני שאני אגיד משהו. האם יש צורך להציב בכל הנגזרת? לא. אנחנו נציב רק במונה של הנגזרת. עוד פעם אני מדגיש, מי שיציב בכל הנגזרת זה בסדר. אבל זה מיותר לעשות את זה, משום שאנחנו מתעניינים באם הנגזרת חיובית או שלילית בתחום הזה, זה וזה. המכנה חיובי, תמיד בחזקה זוגית, בחזקת 2, הוא תמיד יהיה, מבטיח לנו שהוא יהיה חיובי. אז מי שיקבע את הסימן זה המונה, ברגע שהוא יהיה חיובי, הכל חיובי, ברגע שלילי, הכל שלילי. אז אני מציב 6, 0, יוצא לי פלוס 12, זה פלוס. מציב 2, יוצא לי מינוס. מציב 7, ויוצא פלוס. אם זה הנגזרת חיובית, זה אומר שהפונקציה עולה, נגזרת שלילית, זה אומר שהפונקציה יורדת ועולה. אז 6, זו נקודת קיצון, רואים שזו מינימום. אז יש לנו נקודת מינימום והסוג שלה, והיא, אלה השיעורים שלה. האם הפונקציה עולה, לא ביקשו בשאלה הזו לסרטט, נחמד. האם הפונקציה עולה בתחום x קטן מ-1? לא צריך להתבלבל, x קטן מ-1. הלו, יש לנו פה טבלת עלייה וירידה, נכון? עולה, יורדת, עולה. שואלים אותי, בתחום x קטן מ-1, הנה, זה התחום x קטן מ-1. האם הפונקציה עולה בתחום x קטן מ-1? כן. שואלים, נמק, נמק, תשלחו אותם לטבלה. בסדר? טבלת העלייה והירידה. זהו, כל מיני ניסוחים כאלה, אז צריך להתרגל כל מיני ניסוחים. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.